אוקיי, אז מה הולך? זה סרטון שאני ממש שמח לעשות. קבוצה שהשתמשתי בה היום, ב-GBL. מתוך 21 קרבות שעשיתי נראה לי, כן? הצלחתי לנצח 18, שזה די סבבה. שיעור של תחילת עונה וכל זה, עדיין שחקנים ממש טובים, היו פה כמה רנק 10 וכאלה. טוב, אז כמו שאתם רואים, גלוונצ'ולה בליד, הזום הרי סטנפיסק מאחורה, ובוא נתחיל. אוקיי, סקרפי ליד, לא רע בכלל. פה זה מהר מדי בשביל שזה יהיה פאורפליי. הצלחתי פה להשיג את הלאנג' לפניו, והוא... כן. גם אם זה פאורפליי, אני לא מגן מזה. מחר לזרוק פאוור הפאנץ', גם זה כנראה אותו דבר. וכן, כמו שאתם רואים, לקחתי ליד עם יתרון מגן, זה תמיד נחמד. אוקיי, איפנו, סבבה, הוא לא מגן מהארטווייק. ניסיתי לתפוס את הפייר פאנץ' פה על הזום הרייל, אני אנסה שוב פעם. נראה לי שזה עבד. כן, אז הוא בחר לשמור גם את איפנו, עכשיו גם איפנו גם סקרפתי אצלו 1 HP מאחורה. זה האחרון שלו בזום הרייל. שנינו עם פלייר אף, אני עם יתרון אנרגיה, אז הקרב הזה אני אמור לקחת. כן, פה יש עוד מגן אחד, אני זוכר שיש לי רוקסייד מוכן על סטנפיסק. אני זוכר שלא לגן מזה. כן. אפילו פה לא הייתי צריך לזרוק, כאילו, ההיפנו שלו ממש 1 HP. הוא בחר אפילו שלא לגן מזה. אוקיי, שאדו מאווי, זה ליד ממש רע. אני לא יכול להחליף לזום הריל, וכאילו, החלפה לסטנפיסק זה לא הכי טוב, אבל זה הכי סביר שאני יכול לעשות. מחר להישאר, ובסוף להחליף לסטנפיסק. עכשיו, כאילו, הפאסט מוב שלו לא מזיזים לי, ומד בום בדיוק לא הורג אותי, אז אני שם לב שאני צריך להגן רק עוד פעם אחת בשביל שאני אהיה מסוגל להגיע לארת'וויק, והוא נשאר בלי מגנים. מספיק בשביל להרוג אותו. והנה הזומרי קאונטר שלו. אם זה ליפבלייד רזיסטד, אם זה פאולפליי, זה גם לא מוריד אותי. ראנג' דאבל סופר אפקטיב, וזה מוריד אותו לגמרי, והמשחק הזה גמור. שוב פעם נדרה ממש כאילו, אבל בסדר, מחליף פה לזום הריל. כן, בסדר. נראה לי כן, פה הוא מתחיל טיפה להיות בלאגים. חוזר פה עם בסטי, תורן אנרגיה עד ההידרו פאמפ, אולי אני אצליח להוציא מגן. סבבה, אוקיי. כאילו יש לו רייזור ליף, הקרב הזה גמור לגמרי. אין לו סיבה להמשיך.
ליד הבומסנו, בעיקרון כל ליד עשב זה ליד טוב. בוודאות כאילו הגיע לוודרבול לפני שהגעתי ללאנג' הוא בחר שלא יזרוק את זה ולאכול את הדיבאף, זה לא כל כך טוב בשבילו, בשבילי זה מצוין כאילו. אוקיי, במצב כזה כשנכנס גלריאן סטנפיסק המטרה הראשונה כאילו זה פשוט לראות בלי הפסקה את הלאנג'. אני חושב שאחרי שתי כאלה מתקפות כאלה הפאסט מוב של סטנפיסק עושים רק נזק אחד, ובמצב כזה הוא חייב לזרוק, כמו שאתם רואים פה, כי הוא לא יכול ללכת לפארם. פה אני מנסה לספוג את הקאונטר דמג' כמה שיותר על הזום הריל, ואז הוא יהיה חייב לזרוק את הצ'ארג' על גלריאן סטנפיסק, וכשהוא זורק את זה לסטנפיסק זה פשוט כאילו טוב מבוזבז לגמרי. הוא תפס את המתקפה לסטנפיסק שזה די מרשים, אם זה עזר לו, ממש לא. קרבס כבר די גמור, הזום הריל עם כמות מטורפת של HP, הוא בחר ללכת על בייס, לא עזר לו בכלל. אני את המגן שמרתי על תנדרבולט מדיוקסיס, אפילו ש... אני לא צריך להגן מזה כי זה, גם זה אפילו לא מוריד אותי. שוב, סקרפתי לי את לא רע בכלל. גם אם זה פאור פליי, אני בעדת לזה. פה מחליף סקרמרי, פה במצב כזה, בגלל שהוא בטוח מגן מזה, הייתי צריך ללכת על לאנג' ובסדר, זה לא נורא. פלאש, כן, בסדר. לא כזה קריטי. אוקיי, פה אני סופר 5 פאסט מוב עד שהוא מגיע ופשוט פארם מושלם. חוזר פה עם סקרפטי, אני חייב לזרוק. לא נראה לי שזה, כן, זה לא הורג אותו, אבל בסדר. ויש לי הזומרי פה עם יתרון אנרגיה, עם פליירף, גם אם יש לו פליירף, אין לו סיכוי, קרב הסופר גמור. אוקיי, זה דיפנו, זה מצוין. ללאנג' אני אמור להגיע לפניו לפני שהוא מגיע לפאנצ'ים שלו. הוא בחר לזרוק פה אייס פאנץ', פה לא הייתי צריך לזרוק כי גם אחרי הדיבאף אני בכל מקרה חייב לזרוק צ'ארג' עם סטנפיסק והדיבאף לא כל כך עוזר לי כאילו בערך. פה הבאתי אחלה של אנדר צ'ארג'. אוקיי,
מסתכלים, נכנס פה עם סקרפטי, ואני כבר יודע שהקרב הזה פשוט גמור. כאילו, יש לי את הזומרי לסקרפטי, וגלוונצ'ו להיפנו. פה נשארתי עם הזומרי עד שהוא, מה שנקרא, לייבש אותו אנרגיה, כדי שאני לא אתארך להגן על גלוונצ'ו, אפילו שזה לא כזה משנה, הקרב הזה כבר גמור בכל מקרה. ליד זה לא טוב, אבל כאילו כל הבקליין נכנסה כמו מלטריה, אז אין לי בעיה להחליף. אני שם לב שהוא לא מחליף ו... כאילו, אין לי בעיה עם זה. יש לי גם יתרון אנרגיה וגם יתרון מגנים מול רג'יסטיל. פה... טוב, זה די ברור ש... רק החליף לרג'יסטיל, אז הוא לא יכול להחליף חזרה לאלטריה. די מצער להוציא את המגן הזה פה, אבל לא נורא. אוקיי. גיים סטנפיסט, והקרב הזה כבר די גמור, אין לו כל כך מה לעשות. טוב, כאן אני אפילו לא מנסה להחליף, אני רק רוצה לזרוק כמה שיותר לאנג'. אני פשוט יודע שהוא חייב לזרוק באיזשהו שלב. ארטפרייק אחרי שלוש דיבאפים פשוט לא מזיז, והאתר ישיר לו לא תעשה כלום. זום הרי לקרב הזה כבר גמור. לא מגן פה. אוקיי, כאן זה כבר ההפסד הראשון שלי אחרי הריצה של 7-0. פה אני די בטוח שזה כבר היה הורג אותי לגמרי, נראה לי. אמרתי, אם אני אלך פעם אחת ללאנג' אולי הדיבאף יעזור. אני מניח שהייתי צריך להחליף, כאילו להישאר בליד של גלוונצ'ו מול מלמטל לא היה הרעיון הכי טוב. אוקיי, אז יש לו סוואמפרט וזה כבר די גמור, כאילו יש לו שני מגנים זהו. גם אם הייתי הולך פה על אייסבים זה פשוט היה סימפי, זה לא כזה משנה. מה שהייתי צריך לעשות בהתחלה נראה לי זה פשוט להחליף לזומרי. כן, פשוט גם לא הייתה לו שום מחלפה טובה לזומרי, היה לו סוואמפרט ו... היה לו נוארו רק מאחורה, מה הוא מחליף? כנראה שהוא היה נשאר עם... עם אלמטל, לא משנה. אוקיי, זה יהיה די עשב, זה יהיה טוב. הוא חייב להגן פעמיים אם הוא רוצה לשמור על הוויקטרי בזה שלו חי, ואני פשוט יכול להגיע פה עם סטנפיס. פה הייתי צריך להחליף ישר, אני לא חושב שהייתי צריך לזרוק את זה, אולי בעצם, לא יודע. Thank you.
פה זה מהר מדי בשביל שזה יהיה תנדרבולט. פה בכוונה עשיתי אנדר צ'ארג' כדי שיהיה לי מספיק אייס בים כשהוא ייכנס עם ויקטור בל. הוא יודע את זה, הוא יודע שיש לי מספיק, בגלל זה הוא נכנס לבסטיודון. בכל מקרה זה גמור. דאגתי לשמור מגן אחד לסאנפיס. פעם ראשונה שאני משחק את הקרב הזה בליד ולא שיחקתי זה כל כך טוב. זו כבר הטעות, להגן פעמיים. בקרב הזה אני צריך ללכת על פשוט להשוות מגנים עד אחד אחד. אם אני שם לב שכאילו את האחד אחד אני נוצח, אם הוא משקיע שני מגנים אני מלך כאילו שני מגנים בדיוק בגלל זה, פשוט מגיע לארבע וויתרבול לפני שאני מגיע לרנג' השלישי. אז אני נכנס פה עם סאנפיס אמרתי ננסה לתפוס פורפליי לזום הריל, לא עבד כל כך טוב. אבל בסדר, יש לו גם לזום הריל מאחורה ולזום הריל שלי יש יתרון אנרגיה והוא בכלל מריץ היידרו פאמפ, אז זה בכלל טוב בשבילי. הדרשתי פה לצאת עם פליירף מוכן נגד אמבריאון. זה כאילו עשה לי את העבודה יותר קלה. פה אני ניסיתי לתפוס last resort על טאמפיסק, לא הצלחתי. כן, פעם די פשוט ואין סיכוי שהוא שורד את זה. ריד ויגור. זה נראה לי ריד די טוב. גם לגנזן שולה, פה טענתי עד שיהיה לי צ'ארג' מוכן וישר החלפתי לסאנפיסק. פה אני רוצה להשיג את הרוקסייד כמה שיותר מהר לפני שהוא יתחיל לדבף אותי. ננסה בכוח לעשות אותו פאום. בסדר, כאילו הקרב הזה כבר די גמור. יש לי מספיק אנרגיה לסאנפיס ו... אני זוכר שיש לו ויגורות מאחורה. פה זה די עצוב שהייתי צריך לשים מגן על זה. בסדר, לא נורא. יש לי פה ארטקוויק ואם הוא מגן מזה אני זוכר שיש לי צ'ארג' מוכן על גלוון שולה. גם בדי סלאם לא יספיק לו פה. זה
עכשיו חלק השני. ריד וויסקש. אני התפלאתי כמה שהריד הזה הוא לא כל כך גרוע. אז בהתחלה אני מגן מהמדבום הראשון. וזה הכל. נראה לי שאני אפילו לוקח את הקרב הזה, לא יודע. טוב, שגלוונטול המקנטרת זה גמרי וויסקש במצב שווה מגנים, זה פשוט שבור לגמרי. זה לא אמור לקרות. פארם עד הסוף ונכנס עם סקרמורי והקרב הזה פשוט גמור. לא יודע למה חשבתי שיש לי פה... מה שניסיתי לעשות פה זה לעשות ריסט לדיבאפים שאכלתי על סאמפיסק. כן. פה בחרתי להגן אבל זה פשוט חסר משמעות. קרב הזה בגמור, שיעזום הריש עליהם מאחורה. פה הוא מקווה שיהיה לי עשב מאחורה. ליד פרטאון זה ליד נהדר. פה אני אמור להיות איתו ב-CMP ולהשיג לפניו. אין לי מושג איך הוא השיג לפניי. בכל מקרה להתפר אותו, כל הצ'ארג'ים שלו רזיסטד. הוא תופס את זה למרווק ו... לא כל כך אוהב את מרווק כשמחליפים נגדי, כאילו... אבל בסדר, כאילו בגלל שהוא אכל דיבאף, אז שני שאדו בולים לא הספיקו לו פה, פה ברור שזה בון קלאב. אולי הגן מזה וזהו, אולי יכול לעשות סיפור. אולי הספיק להגיע לפאורוויק. אני לא אוהב שיש לו את הזום הריד הזה מאחורה. כאילו פשוט מה שיש לי פה זה רק סטאמפיסק וגלוונטולה כמעט מתה. בסדר, בוא נראה. אני כבר יודע שיש לו פלייר אפ על הזום הריד. אין סיבה לפחד מההידרו פעם, אבל אני בכל זאת מגן. הלכתי פה על בית, הוא קרא אותו יפה. כאילו, הסיכוי היחיד שהוא נצח היה אם הוא קורא את הבית הזה. אבל גם אז... עזר לו. ניסיתי פה לתפוס את הצ'ארג'ה לגלוונטולה. זה לא עבד, ובסדר הצלחתי לשרוד את זה. דיום ונורא. בסדר, יש לאן להחליף. פה אני יודע שאני חייב לקחת סוויץ' וזה לא כל כך קשה. לא יודע למה, הייתה לי תחושה שזה יהיה פה אייסבים. לא הצלחתי להרוויח סוויץ' אבל כאילו
יתרון במגנים זה גם סבבה. פה זה רק אייסבים, אולי פליירף, לא כזה משנה, אין סיבה להגן מזה. נחליף ישר לעזום אותי ו... אני לא זוכר אם השארתי צ'ארג' מוכן על... בלבן שלה. אוקיי, ההחלפה הזאת נתה לי במשחק, לא יודע אם נתה במשחק, אבל זה בהחלט כאילו הוא עשה את הניצחון שלו הרבה יותר קל. עכשיו הוא פשוט יכול לקחת את זה כמה שהוא רוצה, ולא משנה כמה דיבאפים הוא אוכל, הרוקסייד יהיה לו מספיק בשביל להוריד את הזומרי שלי. ארטווי, כן. עוד זיד נהדר, כל מה ש... דארק טייפ זה בכלל טוב. שימו לב, תסתכלו איך אני לפחות מנסה ללכת על אנדר טאפ. פה כבר עשיתי אובר פארם. אבל כן, בגלל שהוא משתמש במתקפה שהיא עושה דיבאף ובשביל לאכול כמה שפחות נזק מהפסטים של היריב, אני מחכה ממש קטנה כזאת לפני שאני לוחץ על הפסט מוב, בשביל ש... אני אשיג את הדיבאף כמה שיותר מהר. פה הוא כבר, הוא נשאר בלי מגנים ו... כן, כבר די גמור. זה לא הליד, לא הליד הכי טוב שיש. אין לי מושג למה אני צריך ללכת פה, כאילו לא יודע מה כדאי פה. שוב מוסטן פיסק, אני רוצה כמה שיותר מהר להשיג את הדיבאפים כדי לא ללכות צ'ארג' מוב, כדי לא ללכות פעם. פה הוא פשוט זורק את ה... זה מהלך די מטופש, הוא ניסה להימנע מלאכול לנג' אבל... בסדר? הוא ישר מחליף, כבר די גמור. אחרי לזרוק פה אייסי ווינד, זה היה מהלך די מטופש, כאילו הפאסט מוב שלי בכל מקרה לא עושים כלום, הרוקסייד בכל מקרה יהרוג אותו, למה שלא תלך לשאדו בול? פה אני פשוט יכול ללכת על בבל דאון ובחיים לא יספיק להשיג עוד שני ארטקוויק. הסט הזה, לא רע בכלל. זה הסט אחרון מהיום. אוקיי, אז פעם קודמת שהייתה לי צ'רים הבנתי שעשיתי טעות, שלחתי לה שני מגנים. פה אני כבר הולך לשחק את זה כמו שצריך. אני יודע שאני יכול לשרוד את זה. הפסטים שלו לא מזיזים לי, זאת אומרת שהוא יהיה חייב לזרוק פה עוד וודרבול כדי להרוג אותי, והנה הוא מגן פעמיים.
עכשיו אני יודע שאם אני מגן מזה הוא בכל מקרה משיג את ה-weatherboard הבא לפניי, אז אין סיבה להגן פה. להחליף פה, פה הייתי צריך ישר להחליף, לא יודע למה טענתי פה. וזהו, הדיוקסיס פה היה טיפה בעייתי. זהו, הצ'רים שלו, אפילו לא ברוקסייד ריינג', אני חייב שתי מתקפות כדי להרוג את זה. זה כבר עבוד, יש לו עוד פוקימון שלם מאחורה. זה גמור. ליד סוואמפרד זה כמו הוויסקש הקודם, זה לא היה כל כך נורא. הוא אמור להשיג פה את ההידרוקיינון לפניי, הוא לא יראה את זה, לא יודע למה, אז בחרתי שלא להגן. אני אגן פה רק בשביל שיהיו, אחר כך אני רוצה להיכנס עם הזומרי ולעשות אותו בבל דאון. אני אנסה לתפוס Thunder of Punch על סטאנפיסק. תמיד אני אנסה לעשות את זה עם תהיה לי את האופציה, אבל זה פשוט לא עבד, לא כזה נורא. אני אנסה לעשות לו פה פארם כמה שיותר. קצת כאב לי פה לוותר על האנרגיה הזאת, אבל כבר הבנתי שאני יכול לנצח אותו גם בלי זה. אוקיי, לסט ריזורט לא עושה לי פה הרבה, גם אם היה מגיע לזה לא כזה משנה. והולך פה דאבל אייס בים. לא הלכתי פה על פליי רף כי אני יודע שאני בכל מקרה צריך שני צ'ארג' מוב, אז עדיף לי כמה שיותר זולים. עוד פעם מהוואי, לפעם לא שלו. פה הוא מחליף לזום הריד, זה כבר התחלה גרועה וגם ההחלפה גם גרועה. הצלחתי פה לקרוא את ההידרו פאמפ וזה הפך את המשחק נראה לי. אין לי מושג איך הוא הצליח לקרוא את זה באמת. אבל אוקיי, הוא ויתר פה לסוויץ', חוזר עם הווייל, לא אכפת לי שהוא זורק פה. לא. יש לו פה שני מגנים, לא הולך לעזור לו כל כך, בכל מקרה הולך לאכול. הוא צריך כאילו שני פאול פליי, רק אז הוא יוכל להרוג אותי. אוקיי, אוקיי, הוא נשאר פה בלי מגנים ולא יודע למה הוא החליף פה, הוא פשוט היה יכול להשיג ליף בלייד. פשוט אומר לי בוא תעשה לי פארמי מהזום הריל וכנס עם צ'ארג' מוכן מול מהוויילה. ללא ספק עשה לי את המשחק הזה הרבה יותר קל.
הוא צריך להגן פה פעמיים אם הוא רוצה לנצח את המשחק הזה. אחד בסדר. וזה הקבוצה הידועה, ויקטרי בפיגורות, ואחרון שלו זה בסטיודון. בסדר. פה אני רוצה להישאר כמה שיותר נמוך, כדי שיהיה לויקטרי בכמה שפחות לעשות פארם. אני אנסה גם לצאת מפה עם אנרגיה. זהו, הסוויץ' טיימר שלו הסתיים וזה די מבאס, אבל בסדר, לא נורא. ובצל הזה ייכנס עם בסטיודון, הוא פשוט עכשיו נעול והקרב הזה כבר גמור. היה לו ויגורות עם איזה 5 HP מאחורה. סוף סוף לידה זום הוריד. נראה לי כל ה-21 קרבות האלה, רק פעם אחת לידה זום הוריד. עשיתי שם אחלה אנדר צ'ארג'. הצלחתי להוריד אותו פה ממש נמוך, אפילו בלי לשים מגנים. אני יודע שיש לו הרבה אנרגיה, אז אין סיבה להיכנס עם גלוונצ'ו, אני פשוט סופג הכל עם הזום הריד. עכשיו, כשאין לו אנרגיה בכלל, אני נכנס עם גלוונצ'ו. זה הסתיים ב-4-1 ו... אוקיי, טוב, אז זה הכל. תודה שצפיתם.